אנחנו את המלחמה הפסדנו ב7/10. מי שחושב אחרת... אני כל הזמן אומרת לך את זה, אנחנו מנסים לחתוך סלט עם כפית חד פעמית. הכי בקיצוניות, אני חושבת שצריך לנהל את המלחמה לפי חוקי התורה ולא לפי חוקי האג. נקליט אותך, שלח העתק לביידן. תיזהר, היועצת המשפטית תתקשר אליי. הסוכה של צבי סוכות, נכון? בגלל הסוכה של צבי סוכות, אנחנו היה לנו את 7 באוקטובר. שתי פלגות שחטיבת הקומנדו הוסטו להבטחה. אבוש, שלום, שלום, שלום. קוראים לי חן עמיחי, אבא לשתי בנות. קוראים לי הדס לוינשטרן, אני בת 40. דוסית רק 15 שנה. אבא, אתה רוצה תה? איזה כוס את רוצה? חד פעמי. זה כשר, הדס, כן? יש שיר של יהודה עמיחי, אבי היה אלוהים ולא ידע. אבא שלי הוא אלוהים, הוא גם יודע שאני חושבת שהוא אלוהים. איך היה אתמול? היה להם חוויה. הדיבורים, התודעה. והילדים שלי שמעו דיבורים גסים? כן, אני הכנתי אותם מראש, אמרתי להם, חבר'ה, אתם תשמעו דברים שאתם לא שמעתם. אוף. נו, זה אחרת זה לא כדורגל, הדס. מה העניינים? בסדר. זהו בכדורגל? כן. מתי תתעבררו מזה? נחשוב על זה. נחשוב על זה. השם יעזור. יש לי 6 ילדים. לא לדבר בכלל! ויש לי בעל בשמיים שקוראים לו אלישע. סמל ראשון במילואים אלישע לוינשטרן, בן 38 מחריש, לוחם שריון, נפל בקרב בדרום רצועת עזה. אני מסתכל, אני ממשש, אני מתחבק. אני לא מאמין. לא ידענו שיש לנו גיבור בבית. זוכר את המפגש הראשון שלנו עם אלישע. צעיר נחמד, חף מתפאורה של זקן ופאות, שזה הדס הכניסה לו לראש. ההורים שלי פחדו שאני אביא להם איזה דוס, אז הוא הגיע עם ג'ינס וחולצת טישרט של מיקי מאוס וכזה כובע בייסבול. שזה לא איך שבעלי היה לבוש בדרך כלל, הוא היה אז בחור ישיבה. הוא הבין שהמראה החיצוני יכול להרתיע אותם. וזה היה דבר מאוד מאוד מאפיין שאלישע תמיד מצא את הדרך כאילו לדבר להורים שלי לא מלמעלה. היה קשר מדהים בין ההורים שלי לבין אלישע. אישה. חבר'ה, בניה! יאללה, אני רעבה. ברוך. כל מיני גינונים שאני אישית לא אוהב אותם, שלי הם משדרים כאילו אנחנו בגולה, פאות, אבל אנחנו חיים עם זה בשלום, אנחנו מספיק אוהבים אותה כדי לקבל אותה גם ככה. יודעת אם יש לך תחושת שלום? ממי? צאלה. יואו, איזה ישן. בקיצור, הבאתי לה את התמונה שלך עם הצ'וקולדה. ממש יפה. שמעת? ממש יפה, הוא אמר. הוא ירד חכם. נכון, נוסחה הכי יפה בעולם. אבל הם הכירו אותה עם בגרסה הקודמת. את זה ראית את התמונה הזאת? זה לא. אתה רואה את הפוני העקום? כי חסכו עליי. הדס אף פעם לא הלכה עם הזרם, הדס הייתה הזרם בעצמו. נסענו לאילת, היא ראתה שם איזה זוג כפכפים, משהו עם צבעים, גועל נפש. היא הלכה עם זה לגן, והערב התחילו להגיע טלפונים מהורים של ילדים. הילד לא מוכן ללכת לגן אם לא קונים לו כפכפים כמו של הדס. אני אדם נון קונפורמיסט במהותי. יש לי עכשיו 2 גרביים לא אותו דבר. למשל. אם אתה תגיד לי שמאלה, גם אם רציתי ללכת שמאלה, אני בכוונה אלך ימינה. עפתי מבית ספר אינסוף פעמים. אני משגיח על בחינות, בעצם מאז שפרשתי, אין אצלי קיצורים ואין אצלי העלמות עין. אני ממש דוסית טרור. הכי הארדקור, כאילו, בסדר? רוצה מדינת הלכה, הכי שפחות. אפשר להיות ציוני מבלי להיות דתי, מבלי לחבוש כיפה. שיר מהציונות החילונית המתחדשת, פה בארץ חמדת אבות. תתגשמנה כל התקוות. יש אנשים שיקראו לי שמאלנית, 5 מערכות הבחירות האחרונות הצבעתי לבני גנץ. פה נחיה ופה ניצור, חיי זוהר, חיי דרור. ערוץ 14, אני אפילו לא טועה בשלט. פה תהה השכינה שורה, פה תפרח גם שפת התורה. מי מזדהה עם זה עכשיו בציונות החילונית? אני מאוד ימין. עם ישראל צריך לחיות על פי תורת ישראל, בארץ ישראל. מה שקרה, שפה הצד הדתי התחיל להקצין. אנשים כמוני, ברגע שמתחילים ללחוץ להם, הם נעמדים על הרגליים האחוריות. בשנה האחרונה, אני חייבת להגיד בכנות, נתנה פייט מאוד יפה ליחסים שלי עם אבא שלי. אבל זה אבא, זה דאוי, מה אתה כל כך הרבה חיבסת את זה? זה עבר כביסה. כן? חיבסת את זה הרבה? הנורווגים... תוריד. ההדפסה של האיראנים, אני רואה לא איכותית. האיראנים, הנורווגים, הגרמנים. טוב, ברוך השם, אין להם חורף, השתבח שמות. ניסו לשנות את פניה של המדינה, ויצאתי לרחובות. דמוקרטיה, דמוקרטיה.
זה כל מוצאי שבת לקבל גלריית תמונות משפחתיות. אבא שלי ואימא שלי ואחותי, זה היה סיוט. אבל אפילו בשנה הזאת ראיתי את אבא שלי פעמיים בשבוע, כל שבוע. בדרך כלל שגם לנו יש חולצות. גם אנחנו... ככה? לא, הייתה לנו איזו חולצה מהפגנה. דוחפים את הרפורמה, מרימים את הדגל, חוזרים הביתה, משהו כזה. בקיצור, אנחנו באים לצאת אליכם, אני אומרת לאיתן, החולצה, אי אפשר לבוא ככה לבית של סבא, זה ממש צלם בהיכל. הופה! יש פה כיסא שקניתי לאבא שלי להפגנות, שמאלן, אבל בסוף הוא עומד שעות, והוא בן 75 כבר, ואז הוא יכול לצעוק דמוקרטיה בישיבה. אני הרגשתי ברכה מאוד גדולה בהפגנות, שזה עורר איזשהו רגש לאומיות, וראינו שעם ישראל הוא מאוד אכפתניקי. אבל מצד שני, באמת אני שואל, האם אתה מבין את הימין האידיאולוגי? אנשים שגרים בקרוונים בתנאים לא תנאים ונאחזים בקרקע? כל אני מעריך כל דבר שהוא אידיאולוגי, שהוא בא מתוך אמת פנימית. והשאלה אם זה שאתה אומר רוצו לגבעות, אם אתה משרת מטרה טובה, אני חושב שלא. יש לנו שפה שונה. כן, שאת מלמד את הילדים שהם עוד אוטוטו מתחילים לבנות את בית המקדש, ולהעלות קורבנות. נכון, אבל מצד שני, במשפחה הפרטית שלנו, יש לנו אמון עם כל הקשיים. אתה לעולם לא תכשיל אותי, ולא תנסה לחנך אותי. גם את מתפשרת כלפינו כחילונים, כדי להשיג שלום בית או שלום בית מדינתי. זה מחיר שאני אישית מוכן שאני משלם אותו. זאת אומרת שיש פשרות, לא כל אחד מתחפר אומר האמת אצלי. זה הכל מתחיל בסוף ברצון טוב. זה לא קשור לדתי חילוני, זה קשור לאנשים שרוצים לחיות ביחד ולמצוא את המחבר בינם ולהיות אוהבים. אומרים שלא בוחרים משפחה, ואם הייתי יכול לבחור, זאת המשפחה שהייתי בוחר. ממש. אפשר להתחבר כבר או ברור, אתם זה שלכם. בקיצור, נכון, נו, כי אתה האבא הכי טוב ביקומים.